יש אנשים בחוץ שכנסו, תודה לכל האנשים, הרבנים, כל מי שבא, תודה לעזר למקום הזה. הרב אמיר אמר מפריעים, אף אחד לא מפריע. לי לא מפריעים כלום. כל מי שמפריע, מפריע לעצמו ולעם ישראל. אבל אין מפריעים, מפריעים לעצמם. מקום שאין בו מפריעים, מקום לא טוב. מקום שיש בו הפרעות, המקום טוב. האדם שעובר חודש ואין לו שום תקלה, הוא רואה הכל בסדר גמור, התחיל לפחד על עצמו, מה יקרה? אז אם יש לאדם איסורים, כל יום איסורים והפרעות, שישמח בהם, הם מזכחים אותו, מזכים אותו. נותנים לו ספר קדימה לחיות, עוד המון שנים. במקום שאין בה הפרעות, אז המקום לא טוב. למה המקום לא טוב? כי עשית לגר עם המקום שיש בו הפרעות, שהמקום לא טוב. אז הוא גר שם, זה לא מפריע. אז הכל הולך יפה. כולם חברים, כולם טובים, הכל טוב, הכל זורם קדימה, הכל מוצלח. כי הכל ביחד עובדים. מקום שיש בו קדושה וטהרה וטוב בשביל עם ישראל ולקדוש ברוך הוא, יש מפריעים. כי המפריעים האלה הם שליחים בשביל לעשות רעה אחריו בלי שירגישו. היצר הרע מתלבש עליהם ושולח אותם להפריע. כי הוא יודע שהקדושה והטהרה זה מחסלים אותו. אז כל המפריעים הם בני אדם יהודים, זכים וטהורים, ומלובש עליהם, היצר נכנס בהם כדי להפריע למקום קדוש, בלי שירגישו. והם לא יודעים מה שהם עושים. אבל אם יש מפריעים, זה רק לקדוש ברוך הוא ולעם ישראל. לי לא אף אחד לא יכול להפריע, ולא מפריע שום דבר. ואני שמח וטוב לי, ברוך השם. תודה לקדוש ברוך הוא שזיכה אותי לעמוד פה היום מול כולם, בראש חודש ניסן. תודה לקדוש ברוך הוא. ודיברנו כל הזמן שטוב להודות לבורא עולם, שהקדוש ברוך הוא שמח בהודעה של האדם יותר מהכל. אם אתה מתפלל אליו ולומד תורה ולא מודה לו, חסר המון. יש כאלה שלא יודעים ללמוד תורה, יש כאלה שלא יודעים לקרוא ולכתוב, אז הם כל היום מודים לו. תודה לקדוש ברוך הוא. ההודעה שהם מודים לקדוש ברוך הוא, הוא שמח בזה מאוד ריבונו של עולם, בהודעה. אתה מודה לו על כל הטוב שעושה איתך. וכל הרע שעובר האדם, כל הרע שעובר יום יום, זה כדי שלא יקשה בדברים גדולים. אז הקדוש הוא מונע ממנו כדי שלא ייפגע. נתנו לו מכה באצבע, מכה ברגל, מעכב אותו באוטו, מעכב אותו בבוקר, עושה לו כל מיני עיכובים וזה לא מכל עכבה לטובה. ואנשים מפרשים את זה דבר שלי ולא טוב. כאילו אם העולם נגדך ונגדנו ועושה לה קרע כל הזמן חס ושלום, וזה היה בדיוק הקדוש ברוך הוא, לא עושה רע לאף יהודי ולא עושה אף פעם רע לאף אחד בעולם ולא לחיות ולא לכלום. האנשים בעצמם עושים רע לעצמם בעצמם. מי שרוצה להמשיך לסבול בעולם הזה, לא לקבל את היסודים באהבה, ימשיך לסבול. ימשיך לקחת אחריו את השקים של כל האחורה, לזכור אותם כל הזמן, ולמשוך את השקים אחריו, והיה, והייתי, ועשיתי, והיה, ונכשלתי, והיה, כל העבר הביא אותו אחריו. עבר מת, עכשיו עברנו דקה, זה מת, נגמר. אין מה לחל, קדימה, כל הזמן צריך להתקדם. כשאדם מתקדם קדימה, הוא מתרפא. ופתרון של הרפואה של האדם, הטובה ביותר בעולם, זה סוד. אצל הקדוש ברוך הוא, כל כך פשוט הסוד הזה, אבל סוד גדול מאוד בשמיים, זה שמחה. כשאדם שמח, באמת אבל, לא שמח מחייך סתם. מחייך סתם לא ישמע, יבוא לשמע בכל דבר, זה לא משנה, כל דבר לא ישמע, יבוא לשמע בסוף. אבל כשאדם שמח, כל פעולותיו מצליחות,
וכל מה שעושה מצליח. כשאדם בכעס ורוגז ועצבים ודיכאון ועצבות, כל מה ששייך לעשות לעץ הרע, כל מה שעושה אותו להפוך. למרות שהוא מצליח לעשות, אבל יוצא להפוך. בסופו של דבר, בסוף היום יוצא להכל הפוך. אבל הוא חושב שהוא עשה והצליח. אז התגבר, עשה וצעק ושתת ושיקר ועשה כל מה שרוצה, דיבורים וכל מה שעשה. הוא הרגיש שהוא גיבור גדול באותו יום. אבל בסוף הכל הולך לסתם, לבור. כשאדם משתמש עם השמחה, זה כוח לרפות כל מחלה בעולם השמחה. הקדוש ברוך הוא נותן מחלה לאדם, ואדם שמח ביסורים שהוא עובר אותם, עם כל היסורים הקשים. מתגבר על המחשבות הרעות, מתגבר על כל המכשולים שיש. הוא מקבל הכל באהבה ושמח עוד. זה מה שרוצה הקדוש ברוך הוא. מקבל את זה באהבה הכל ושמח. הבטחה ומתרפא. גם שהרופאים יגידו שהמחלה הזאת אין שום סיכוי לאדם. אז יש הרבה מקרים שהרופאים אומרים זה סופני ופתאום האדם חי עוד 10 שנים. הוא אדם שורד באיזה מקום, כמו שבגרמניה ששרדו הרבה יהודים, בביטחון שהיה להם, עברו הכל באהבה ושמחה וביטחון ואמונה בקדוש ברוך הוא. אז כוח השמחה פותר כל בעיה. השמחה זה שלום בית, השמחה זה שלום עם הילדים, השמחה פותח את הלבבות בין אדם לאדם, בין היהודים, השמחה מונע מעץ הרע לשלוט באדם, השמחה מושך את הנשמה של האדם לגוף, והאדם מוגן ושמור מכל המזיקים שיש, בשמחה האדם אוכל בשמחה, הקיבה עובד כמו שצריך, כשאדם שמח ואוכל, לא אוכל בתאוון של תאוון, השמח הכוונה, אוכל ברוגע בסבלנות ושמח, טוב לו. האוכל הולך לכיוון הטוב, לא יהיה שומן בקיצור, לא משמינים. אם אדם אוכל בשמחה, לא שמח שהוא אוכל. הוא שמח שהוא, כל אדם שמח שהוא אוכל. הכוונה שהוא כל הזמן שמח, גם שהוא אוכל. אם אדם הוא קם מתפלל, קם בשמחה. האדם שמתפלל בשמחה, האדם שמתפלל בשמחה, התפילה שלו עולה טסה. למה? הנשמה איתו. אז בבוקר קשה מאוד לשמוח. אבל יקום, אז הוא ילך לפי ההלכה בבוקר, כמו שצריך, יעבור לתגן בשמחה. השמחה היא פתרון לכל דבר בעולם. השמחה היא פותחת לבבות. השמחה, האדם יש לו אור בפנים, הנשמה איתו, רואים הור משמח. העצבות, הדיכאון והכעס והרוגז מרחיקים את האדם. אז זה כלי או שיטה או פטנט להשתמש בו לכל מטרה שיש. גם לחזור בתשובה, גם לאהוב את האנשים, גם לאהוב את האישה ואת הבעל, את האישה, הילדים, השכנים. האדם שמח כל הזמן, שום דבר לא יכול לפגוע בו. שום מחלה, שום עין הרע, שום מזיקים, שום תקלה לא תהיה לו. לא שמחה מזויפת, שמחה אמיתית. צריך להתרגל לזה. מה זה שמחה? מחשבות טובות כל היום. יהיה משיח, חושב רק טוב. בעזרת השם יהיה טוב, חושב רק טוב. בתמימות, חושב רק טוב, לעשות רק טוב כל הזמן. שום תקלה לא תהיה לו. הנשמה תהיה טוב, מחוברת אליו, יהיה מוגן. אם הוא בכעס ועצבים והתמרות והתפרצויות, מה קורה לו? יצרה בגוף שלו. הטעות פניו משתנות, העיניים מתקפלות, הלסים נמתחות, הפה נושם כלפי מעלה, האוזניים נמתחות אחורה, אתה יודע, הפנים שכועס וזועף, יצרה בגוף שלו. אין ואקום ביהודים. גוי יש בו כל הזמן, יש בו גוי זה גוי. אין לו נשמה, אין לו יצרה יצר טוב. יהודי שהוא יצר טוב, או ככה, תלוי אדם משהו מושך. אז רואים שעם ישראל נרדף מאותו זמן של יעקב, עשיו רדף אחריו, מאותו זמן שיצאו מצרים, הערב רב רדף אחריהם, מחפש אותם, לגמור עם עם ישראל, מנסה לקלקל, אחר את העגל ורדף אחריהם ולהרוס ולקלקל. בכל מקום רואים עם ישראל, רודפים אחריהם עם ישראל. היו באירופה, בכל מקום שהיו רודפים אחריהם, רוצים לגמור, לפגוע בעם ישראל כל הזמן. כל השנים עד הרגע הזה. ועד הרגע הזה זה כמו כל העולם מערב רב ענק, בשביל לפגוע בעם ישראל. פעם זה היה בקטן, היום בגדול. מרגישים ורואים שכל העולם נהיה נגד ישראל. כל העולם כולו. בלי... אז אומרים, רוצים שלום ורוצים שלום, אבל זה סתם איזה אינטרס הוא תרגיל. זה לא דבר לשלום אמיתי. אם היה שלום אמיתי, יש דרך אחרת. אז עם ישראל נרדף כל הזמן. אז אחרי העגל, ביקש הקדוש ברוך הוא לקחת תרומה מבני ישראל ולא מכל עם ישראל.
בהתחלה לקח מערב רב גם, רצה גם ערב רב לחזור אותם בתשובה, ויהיו כמו, את הקליפה, וככה ערב חוזרים בתשובה, וככה כל העולם חוזר בתשובה. כי הם היו שורש של כל הטומאה בעולם. לא הלך, עשו עגל. אחר כך ביקש תרומה רק מבני ישראל. רק מעדת ישראל, מהקהילה, מעם ישראל בעצמו. וככה בנה את המשכן נקי וטהור. בלי שום, גם ככה גם הערב רב, מה שלקח את הכסף ומצרים את הנחוש ואת הזהב, הוא גזל את זה משם, הוא לא מגיע לו לקחת. יוסף לקח את כל מה שלקח מהעולם כולו, את הכסף ואת הזהב, כדי לבנות את עם ישראל, לבנות את המקדש, את המשכן והמשך. וגם עם ישראל תקן את עצמו במצרים. עם ישראל היה מותר להם, בני ישראל מותר להם לקחת את הזהב ואת הרכוש, כי ככה הם עבדו 210 שנה, ומגיע להם, יצאו בחוש גדול לפתח הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, וככה יצא מותר להם. אז הכסף והזהב שהיה לבני ישראל נקי וטהור. עבדו על זה. אצל הערב רב זה היה גזל. אז ככה בנו את המשכן בזהב וכסף ונחושת טהור. מעבודה שעבדו קשה מאוד הזיעו בה, אז כולם נתנו מכל הלב, מה שתרמו מכל הלב. וככה אפשר לבנות מקום קדוש וטהור כמו המשכן, מהטוב שבלב של האדם, מהאמת של האדם, מהעומק האמיתי שלו. והעומק האמיתי שלו זה הנשמה והרוח, זה לא החומר, זה לא נתינה בחומר. האדם שנותן, נותן מהלב. מה זה מהלב? מה הלב נותן? זה הנשמה והרוח. הנשמה והרוח של האדם היא האמת שבאמת. הרוח היא בלב. אם האדם נותן מכל הלב, אז כל האיברים נותנים. מכף רגל עד ראש הידיים נותנים זה מהלב. יש אדם נותן ככה סתם, כאילו לא עשה כלום. ניתן לאדם 1,000,000 שקל סתם, לא מהלב, אין בזה כלום בשמיים. נותן 10 שקל מהלב, כמו 1,000,000 שקל שנתן, על זה שנתן בלי לב. בשמיים לא בוחרים את האדם לפי המשקל, לפי הכסף שהוא נותן. בגלל זה אומר מה ששמו עם העין, שורה בו ברכה. אז המשכן נבנה מהכסף הטהור של בני ישראל. וככה נבנה המשכן, ובאותו יום שהסתיים המשכן, ירד הקדוש ברוך הוא למשכן, ירדה שכינה, חיברה, נקטה את כל המשכן, זיככה אותו. שאולי חס ושלום היה אדם ש99% אמת נתן את תרומת הזהב, לא ב100% עומק הלב. אז היא נקטה את הקליפה הקטנה שנשארה במשכן, בתוך המשכן נקטה את זה. אז רואים שהקדוש ברוך הוא עשה משכן שהעם ישראל יהיה מוגן משמוש, לא יפול עוד פעם כמו בעגל. אז גם עכשיו, גם באו עם ישראל, בנו בית המקדש הראשון והשני, וסורקו מארץ ישראל, אז גלה אותם הקדוש ברוך הוא לעולם כולו. ועכשיו ב-48 קמה מדינת ישראל, להביא את כל היהודים לארץ. ועכשיו עם ישראל נמצא, באים אנשים בכל העולם, מתכוננים לבוא לארץ ישראל. דיברנו לשבועיים, מה הולך לקרות? אם אנשים בעם ישראל, מה שדיברנו לשבועיים, הם ביום ההודעה לקדוש ברוך הוא, כל מי שיעבור שבועיים עד עכשיו מסתכל ויבדוק, זה לא שבא להתגאות חס ושלום. הוא בא לראות, יבדוק שבועיים מה קרה, כל מה שדובר היה, ויהיה עוד יותר קשה. כל מה שקורה בכדור הארץ בעולם כולו, זה לא זמן שחולף. כל מה שקורה עם סוריה ולבנון וירדן והאמריקאים והמצרים ובאיראן, כל הדברים האלה שקורים, זה מהדקים את החגורה על עם ישראל כדי שעם ישראל יחזור בתשובה. מה שקורה בגליל ומה שקורה בנגב, מה שקורה בעזה וחנינות, כל האזור הזה, הכל שקט, הכל מחכים לכוננות, אנחנו חיים באיזה דמיון שהכל בסדר והכל טוב. לא לחינם הממשלה שלנו לא כוח לתפקד. אין להם כוח רוחני שיכוון את הממשלה, אין כוח. זה צריך משיח לכוון את זה. אין. הממשלה, אין כוח, צריך אולי איזה 1,000,000 איש כדי לתקן את מה שקורה בארץ, בעולם כולו. כי ארץ ישראל זה לא אנגליה, זה לא איטליה, וזה מקום שמטפלים בעצמם בתוך עצמם. כל נגיעה בעם ישראל, זה כל העולם זז. כל העולם מתפרץ, כל העולם בכעס, כל העולם בלחץ. מפריעים עם ישראל, חס ושלום כאילו מפריע לכל העולם.
מילה לא במקום של הממשלה, כל העולם על הרגליים. ואמרו ישראלים, מלבנון, מסוריה, מירדן, ממצרים, מכל העולם, שומעים את זה ברדיו בחדשות, זה לא המצאה. כל מה שעושים עם ישראל, הכל זז. הכל מפריע. כי עם ישראל עם סגולה שבחר אותו הקדוש ברוך הוא הכי עם מובחר והוא הכי טוב בעולם. וכל כל הפטנטים שבעולם, כל מה שיצרו בעולם הזה, הכל יהודים יצרו, מדענים יהודים. גם שיהיה מדען שהוא לא יהודי, מהשורש שלו יהודי, הוא שחבש היהודי עזר לו. כי רק היהודי מקבל דרך הנשמה את העזרה להמציא פטנטים ולהמציא כל דבר. והטייסים בישראל הטובים ביותר בעולם. בכל הם הטובים ביותר בעולם. למה הם הטובים ביותר בעולם? בגלל שהם באחדות ויש להם נשמה. נשמה זה כמו אנטנה, כמו טלפתיה, כמו אינטואיציה להגיש דברים, כאילו ככה שנהיה הבנה, שעם ישראל באחדות יש להם כוחות אין סוף. כשבעל ואישה באחדות בבית, הכל הבית שמחה ושמח, בהם הולכים והולכים וקונים ושמחים. כשבעל ואישה בעצם ובריב ביניהם, האישה בדיכאון, הבעל בדיכאון, הבית שחור. לא צבע שחור, הכל אפלה, אין כלום. בא אורח, רוצה לברוח, בא מישהו רוצה להיכנס, הכל לחץ, הילדים לא באים, בורחים, מה קורה פה? הכל הבית בבלגן גדול. כשהבעל והאישה שמחים, שמחה עם הילדים, באים אורחים, באים אנשים, הכל, כן, מדברים, הכל שמחה, הכל טוב. כשיש שלימות בבית, בעל ואישה זה שלימות. אז הכדור הארץ, הוא לא השתגע. וזה לא טבע, מה שקורה בכדור הארץ. כדור הארץ, מה שקרה זה לא טבע, דיברנו לפני שבועיים, שהיה מה שקרה בצ'ילה, שפרק את הכדור הארץ, זה 4 פלחים, והחזיר אותו בחזרה, ולא הרגישו כלום אנשים. אבל את המכה, הטראומה עבר הכדור הארץ, הטראומה הקשה ביותר שעבר, אי פעם. והאוקיינוס בלחץ, וכל הימים בלחץ, והלבה בלמטה בלחץ, הכל הזדעזע. לא במקום, זה לא חזר למקום שלו. זה כמו רכב חלט דיוניו, תתקן אותו. אז תמיד יברח ימינה ושמאלה עד שלא נס. שימציא אותו חדש, יוציא אותו. אי אפשר דבר כזה. כדור הארץ עבר טראומה קשה. זה ריבונו של עולם, בכבודו ובעצמו עשה את זה. זה לא טעות של טבע ולא בגלל שיגידו הגולף עבר וככה בימים חמים והגרעין הסתובב והלבה נמאס להיות בתוך הכדור הארץ או לצאת בחוץ וכל המצאות שיש. זה ריבונו של העולם, זה את כדור הארץ. כדור הארץ ימשיך להפריע לכל העולם. המבול היה בכל העולם, ובארץ ישראל לא היה מבול. איך זה יכול להיות? כל העולם היה מבול, ארץ ישראל לא היה מבול. כן, לא היה מבול. זה כתוב גם בזוהר. לא היה מבול בארץ ישראל. יכל הקדוש ברוך הוא לשים את נוח באיזה מקום, באיזה גבעה, ובשמה כל החיות, כל הסיפור הזה, שם אותו באיזה מקום, סוגר אותו וזהו. אז הוא חייב להתנתק מהטומאה שהייתה בכל העולם, על מים, לנתק אותו מכל הטומאה שיש, כדי שמה שיצא יהיה חדש, מחודש, יהיה הכל טהור ונקי לעולם החדש. אז כדור הארץ, מה שעובר, המזג האוויר, כל מה שקורה, הרוחות, העננים, בעולם, השלג, הקרח, מה סתם, זה שנה מיוחדת, איזה ניסים קורים. אם תבינו, תקשיבו טוב מה שקורה, אם הקדוש ברוך הוא עכשיו לא מביא משיח לעולם עכשיו, העולם נחרב. אם ריבונו של העולם לא מגלה עכשיו משיח שאני אגיד את העולם כולו, העולם נחרב. לא יקיים לעולם. לא יקיים, העולם בלחץ בכל הכיוונים. אנשים חיים באיזה דמיון. גם בגרמניה חיים באיזה דמיון. גם בכל מקום בעולם חיים באיזה דמיון. עד שקרה מה שקרה. יש כאלה שבחור בזמן חיים עד היום הזה. לא התעוררו, גם במכת החושך במצרים לא האמינו במשה ובהשם. 10 מכות לא האמינו כלום. מכת החושך הגיעה, 7 מכות. מכת החושך, מישהו לא האמין, קבר אותו, סגר אותו וזהו. ריבונו של עולם לא עושה רע לאף אחד בעולם. הקדוש ברוך הוא מה שעושה בעולם כולו, מעלה לעם ישראל, להתאחד עם ישראל, להתלכד עם ישראל, עם ישראל לחזור בתשובה עם ישראל. לאהוב זה מישהו לא יכול לחזור בתשובה, שיהיו לפחות שיעשו חסד, גמילות חסדים. מישהו לא יכול לעשות גמילות חסדים, לפחות שיעשה, שישתוק. מה ישתוק? שלא ידבר לשון הרע. מי שלא מדבר לשון הרע ולא לא יכול לעשות גמילות חסדים לשון הרע, לא. יש את לשון הרע מפסיק, יש את התורה ואת לשון הרע להפסיק, ואת גמילות חסדים. 3 דברים האלה עומד גילוי משיח.
משיח מתגלה, יבוא לעולם הזה, יתגלה במדינת ישראל, הכוח הזה יבוא וזה יבוא. להאמין, לא להאמין, זה יבוא. תראו עוד מעט, כל מה שאנחנו מדובר וכל מה שדיברנו זה הכל יהיה. זה הכל מוקלט, ואני מדבר מהאמת בכל הלב, ואני לא סתם מדבר. יש תורה, לומדים תורה, שילמדו תורה. מי שלא רוצה ללמוד תורה, שיחזיק מאוד חסדים. מי שלא רוצה ללמוד חסדים, שידבר לשון הרע. לשון הרע יש בו כוח, להרוס העולם ולבנות העולם. אם אדם לא מדבר לשון הרע, אין שנאה, אין טינה. מי שמדבר לשון הרע, עובר 10 הדיברות, עובר על כולם. מתחיל מהראשון עד הסוף. לשון הרע עושה שנאה בין האחים, בין ההורים והילדים, בין הבעל והאישה, בין השכנים, בין העולם כולו, בין האנשים בכל הכיוונים. בגלל לשון הרע אפשר להרוג, אפשר לגנוב, אפשר לעשות הכל. אפשר להתנקם, נקמות, שנאה. וזה עושה רק רע בעם ישראל, והנחש גודל וגודל עד אין סוף. הנחש דיברנו עליו עכשיו, היה במדבר סיני. עם ישראל היה במצרים, רק האוויר שנשף בנחש ממדבר סיני למצרים, עשה כור ברזל, חיסל את כל עם ישראל. חיסל את כל מצרים, סגר אותה מהאוויר שלו, מהנשיפה שנשף, מהקליפה, עשה הרבה קליפות, הוא היה במדבר. הקדוש ברוך הוא הוציא אותה למדבר כדי להרוג את הנחש, לחסל אותו לגמרי, לשחוט אותו. עשה מתן תורה וזיכך את כל עם ישראל, עוד מהם את זומת הנחש מגופם, ושם היה משה יהודה מלוחות הברית, ויקח את הגאולה והנחש היה מת. למה הלכו במדבר 39 שנה, 40 שנה? כדי להרוג את הנחש. מה שנשאר להרוג אותה עד הסוף. אז זה הרבה טעויות, הם ככה הולכים 3 ימים לארץ ישראל, בגלל טעויות שקרה בבני עם ישראל, במקום 3 ימים, בגלל מה שקרה, נשארו עוד 39 שנה. כי הנחש עוד פעם מתעורר לעשות הפרעות. זה הסיבה שהעם ישראל יצא מצרים לכיוון המדבר. 39 שנה כדי להרוג את הנחש. אז עמד פה וחנו פה וחנו פה, והמשכן נסע איתם, והמשכן בא איתם, ואנשים, כל מה שקורה, זה מיליונים של אנשים. זה לא 100 אנשים, זה מיליונים של אנשים. הערב רב היה חרם, והבהמות, והחמורים, והפרידות, וכל הרכוש שיצאו ממצרים, הם הערב רב, מחוץ לעם ישראל. עם ישראל היה ענני כבוד, היו אוכלים מן, באר מים שותים, באר מים זה היה מים זכים וטהורים ונקיים ותמינים הכי טובים בעולם, לא היו זקוקים לשום אוכל בעולם, כי זה היה אוכל מוכן לכיוון הבטן לגוף האדם. המן זה היה אוכל מוכן, לא היה להם פסולת בכלל. ענני הכבוד בשמיים לקחו, שאבו מהם את הזיעה, שלקחו מהם כל מה שיש להם, אין ריח, הכל היה מבוסמים, ולא התקלחו ולא כלום. ממים של באר מענני כבוד, הסירו מחשבות רעות, הסירו מהם את כל, גייסו להם את הבגדים, שאבו אותם, ניקו אותם, עשו, עם ישראל, בני ישראל היו שמחים כל הזמן, כל הזמן שמחים. כל הזמן הם מאושרים, שמחים, לא יעשה להם כלום. באר מרים, אמן, בענני כבוד, ניקו אותם, זיכו אותם. ורצה הקדוש ברוך הוא להביא גאולה ומשיח באותו זמן. הוא עדת לוחות הברית, היה מתגלם מלך המשיח, משה רבנו, נגמר הסיפור. לא קרה המקרה הזה. אז היצר הרע, בלשון הרע שמדברים עם אנשים, זה מעוררים את הנחש הכי קשה בעולם. נותנים לו כוחות לעורר אותו. ואתם רואים מי שמדבר לשון הרע, איך עושה רע בעולם? זה עושה שנאה, בלגן, אנשים שונאים אותו. עושה לחצים מפה, הפרעות מפה, הפרעות בכל מקום. זה מהעניין של לשון הרע. אז ריבונו של עולם אומר, מי שיכול ללמוד תורה שילמד, מי שלא רוצה ללמוד תורה אל תלמד. לא לשמוע, יבוא לשמוע, תלמד כמה שאתה יכול, תפעל מה שאתה רוצה. אז לפחות אתה לא יכול ללמוד תורה, אז לגמול חסדים. תתן צדקות, תתן תרומות, תעזור למסכנים, תעזור לחיילים, תעזור לאנשים מבוגרים, תעזור לישיבות, תעזור לחולים, תעזור למסכנים הילדים, נוער שהם לא בסדר, תחנך אותם, תשקיע על זמן שילכו בדרך הטובה. ואם זה גם אתה לא יכול לעשות את זה, ריבונו של עולם אומר, אל תדבר לשון הרע. אתה לא רוצה לעשות גמול חסדים, אתה לא רוצה תורה, אז אומר לו, אל תדבר לשון הרע, אל תעשה כלום. גם זה שלא מדבר לשון הרע, זה מביא גאולה לעולם. ההפך מלשון הרע, אם אדם מדבר לשון הרע, הוא עושה סכסוכים כל הזמן, ספר. אפילו שהוא צודק. אז אם הוא צודק על זה, מישהו פוגש מישהו שהוא לא בסדר, לוקח אותו בצד ומדבר אל ליבו, הוא אומר לו מה שאמרת, אני רוצה להגיד לך משהו, במחילה מכבודך, אין לי שום כוונה לפגוע בך,
ותסלח לי ותמחה לי מה שאני אגיד לך, ואתה מוכן לקבל ממני את המוסר שאני אגיד לך. את ההוכחה, את המוסר. אין אדם בעולם שיגיד לו, לא תשמע אותך, תסתלק מפה. לא היה דבר כזה בעולם. תבדקו ותראו. אתה בא לאדם יהודי, מדבר על יהודי, מדבר איתו, אתה אומר, תראה, מדבר איתו בנימוס, כדי לעזור לו, כי אכפת לך. אבל מי שמבייש אנשים, הוא פוגע באנשים, הוא מדבר לשון הרע, הוא עושה דברים מול כולם, זה לא רוצה לעזור. אז יש לו גאווה, הוא רוצה להתגאות, אני פה, הוא רוצה לפגוע באנשים, אסור לעשות דבר כזה. מלבין פני חברו ברבים, אין לו חלק לעולם הבא, ונקרא השעה. אז לשון הרע, אדם לא יכול לתת, אין לו גמח, אין לו גמח חסדים, לא יכול. לא רוצה, לא יכול, לא מאמין בזה, אל תיתן. אדם לא רוצה ללמוד תורה, אל תלמד. לפחות תשתוק, אל תדבר לשון הרע, תשתוק. יש משהו שאתה רוצה להעיר למישהו, קח אותו בצד, תגיד לו ככה וככה מדבר. אבל שיהיה בהבנה ושלא יהיה בשנאה ושלא יהיה במצב שאתה כאילו לשנוא אותו דווקא בכוונה להשפיל אותו. כדי לעזור לו. אם אתה בא בשקט אליו ואתה רוצה לעזור לו, אז זה שמחת שמיים ושמחה שלו ושמחה שלך והצלת יהודי, הצלת אותו. מה שתביא, תגידו תקן, כל מה שאתה להעיר למישהו. אז טוב, פנים מול פנים, ולא בפרסיה ולא לבייש. הצלת יהודי, אם יש אותו מול אנשים, אז הוא יפגע בך בכל מקום. פגעת בו, הוא יחזיר לך, הוא ינקום בך, הוא יחפש אותך שתלך, הוא יחפש אותך, וחייב להתנקם בך, ועוד 100 שחברים שלך גם. וזה ינקום, וזה ינקום, וזה ינקום, וזה בסוף יהיה נקמה אחת גדולה לכולם. להביא משיח לעולם זה תיקון המידות. שמשיח יתגלה, שהרבה שאלו, איך מה לעשות כדי לפעול שיבוא משיח לעולם, שתגלה מלך המשיח ברחמים. מה לעשות? אז אומרים מה לעשות? אומרים, כל אחד יעשה מצוות, תקן את מידותיו, יעשה מצווה פה, מצווה פה, מצווה פה, מצווה פה, מצווה פה, מצוות. כל טוב שעושים, כל טוב שעושים בעם ישראל, כל טוב, דתיים או דתיים, לא משנה מהם. כל מצווה שהם עושים אותה, מקרבת מלך המשיח. עכשיו, זה לא לדבר על מלך המשיח, הרבה זמן לא דיברו על זה, שנים. דיברו, אבל לא כל כך. עכשיו זה על חי. זה אמיתי ואמיתי, כן, אין תקווה, העולם נגמר סוף, העולם מגיע למיליארדים בעולם, אין המשך לעולם, אין המשך. וכל מה שיהיה בדור הזה, בזמן שמתגלה מלך המשיח, הוא לא ימות לעולם. אם זה עוד חודש שיבוא, שבוע, יומיים, שיבוא, אין מוות לעולם, מוות מפסיק, אין מוות בעולם, מפסיק. באותו זמן מכתירים אותו, אין מוות, נגמר המוות. רק חוזרים בתשובה. אם האנשים יודעים את האמת הגדולה הזאת, היו עושים אחדות, אהבה, עוזרים זה לזה, כל אחד מה שיכול. זה לא יכול להתפלל, תעשה גמילות חסדים. זה לא יכול להיות חסדים, תדבר לשון הרע. תעזור לזה, תלמד תורה, תעשה תפילה. עם ישראל חייב להיות מלוכד. עם ישראל חייב להיות מלוכד ומאוחד. היהודים בעולם שהכדור הארץ נחזור אליו, שמה שקורה זה בהשגחה של הקדוש ברוך הוא, כל מילימטר ואלפית מילימטר. הקדוש ברוך הוא מכוון את העולם, כל זה, מה שעושה בעולם, זה לא יפסיק. ימשיך לעלות אדמה, גשמים בוצים וגשמים והפרעות, בכל מקום בעולם. בכל מקום, ירגישו מכות ודחיפות בכל מקום, צונאמי מפה, מים מפה, זה ימשיך. זה לא כדור הארץ פתאום עשה פיוק כזה ופתאום קרה מה שקרה. זה לא יפסיק. לא יפסיק, כי הקדוש ברוך הוא שולט בעולם, רוצה שכל היהודים אומר ליהודים בעולם כולו שיבוא לארץ. הקדוש ברוך הוא אומר לעם ישראל, תבוא לארץ. הקדוש ברוך הוא החליט למשוך את היהודים מהעולם כולו, מהאוזן לפה. אין מה לעשות בחוץ לארץ, נגמר. בחוץ לארץ כל היהודים העשירים שימשיכו להישאר. העשירים אבל. לא העשירים שיבואו לארץ מהר. חבל להפסיד כל רגע, שלא יבוא ברגע האחרון. שלא יבוא ברגע האחרון, ככה זה... יבוא ברגע האחרון, למצוא פה כלום, יבוא סתם. יותר טוב לבוא עכשיו, למצוא בית, למצוא מקום, שיבוא עם כבוד. אמריקה, אירופה, כל האזורים, סין, כל המקומות האלה שרואים אותם, הכל באפלה, זה כל שערה אחת, הכל מתפרק. זה הכל עובד על לפי, כל שני יכול להתפרק משהו. ואנשים חושבים הכל טוב. כסף, מיליונים, עובדים, צוחקים, הולכים. בסדר, שיצחקו, שיצמחו כל הכבוד. אבל העולם, הקדוש הוא מחזיק אותו שיתפרק.
הקדוש ברוך הוא לא כתוב את העולם, את האנשים בעולם, ריבונו של עולם מחזיק אותם בגר עם ישראל, ומחכה לעם ישראל, ואומר לעם ישראל, בוא אליה בני כל בוקר קורא לעם ישראל, והקדוש ברוך הוא רוצה להציל את הילדים שלו, והוא אומר לעם ישראל, אני רוצה להביא גאולה לעולם הזה, אני רוצה להביא משיח שנהיה את העולם, אני רוצה להביא אדם רוחני בכוחות גדולים, זה נקרא משיח, כדי לכוון את הממשלה. כי הממשלה שלנו אין לה כוח, אין, מסכנים האנשים שם, אין להם כוח, יש להם עומס, בממשלה יש עומס נוראים, עומס מכל העולם, לא רק מהארץ, עומס מכל הכיוונים. כמה יכולים לעשות פגישות בישיבות ל-24 שעות, מלאכים לא ישנים, אין להם כוח. העולם נכנס למצב של צפיפות, שהם עושים, הם מאחרים 100 שנה אחורה הממשלה כבר. 100 שנה, הכל נמצא במצב של התפרקות. אז הקדוש ברוך הוא מחזיק את העולם הזה, את עם ישראל, שעם ישראל לא פגע, הוא אומר ליהודים בעולם תבואו לארץ. הקדוש ברוך הוא לא צריך לפגוע, לא בדגים, ולא בבהמות, ולא בים, ולא באנשים, לא צריך, באף אחד לא צריך לפגוע. הקדוש ברוך הוא רוצה שיהיה משיח, והעולם יהיה מתוקן. זה מה שיוצאים מאיתנו הקדוש ברוך הוא. ואם אנחנו לא מבינים את זה, שמי הולד בכל היום, שמי הולד בטלוויזיה, ותראו מה קורה בעולם, תעשו לכם 1, 2, תעשו הצלבות, ותראו, יש פה איזה משהו אחר, יש משהו הולך להשתנות בעולם. לא ימשיך העולם במצב הזה. כי העולם במצב הזה, מה הקדוש ברוך הוא עוזב, לא מגן פה על עם ישראל, הכל מתפרק. הכל מתפרק. הירדנים, מצרים, בסוריה, בלבנון, בעיראק, באיראן, כל המקומות נגד ישראל. כי העם ישראל מפריע בעולם. העם הקדוש הזה מפריע לכולם. מדברים מילה אחת בממשלה, כל התחנות בעולם דיברו, משפט אחד, המילה אמר, הסתבר. ידברו בטורקיה בכל מקום בעולם, לא אכפת להם שדברו כמה שהם רוצים. כי המקום הזה קודש קודשים, המדינת ישראל זה אדמת קודש, ופה יבנה בית המקדש, ופה יהיה משיח ויהיה הכל פה. אז הקדוש ברוך הוא, ראש חודש ניסן, הולך להיות טוב לעם ישראל ולעולם כולו. הקדוש ברוך הוא רוצה שעם ישראל יהיו מלוכדים ומאוחדים, הוא ירפא את כולם, ייתן לכולם טוב. הוא רוצה שיעשו טוב, הוא רוצה שידבקו אליו, הוא רוצה אותם. נגמר הסיפור, נגמר הדמיון הזה, כן, יהיה, לא יהיה, נגמר, אין. לא יגיד עוד שנה, שנתיים, לא, זה נגמר. אז תראו מראש חודש ניסן, מעכשיו, זה ילך מתקדם והרצועה תתן מקום בכל מקום בעולם, המצב יותר קשה. ביהודים לא יהיה שום קושי, יהיה להם פרנסה, יהיה להם בריאות טובה, יהיה הכל טוב בארץ, רק ישארו בארץ. כל היהודים בעולם צריכו לבוא לארץ דחוף. העשירים אמרתי שישארו שם, כי הם בנו את עצמם בארץ ישראל. כל העשירים היהודים בעולם קנו בתים בארץ ישראל, קנו עסקים בארץ ישראל, שותפים פה, כל היהודים העשירים הגדולים. קנו בתים, קנו הכוסידות, הם פה מוכנים. טיסה קטנה בהם לארץ ישראל מוכנים, אין להם שום בעיה. אבל היהודים המסכנים שהם חושבים שהקדוש ברוך הוא יעשה פעם נס באמריקה, שהכסף עלה בחזרה, לא יעלה, אמריקה תלך ותשקע. לא יעלה, הם כבר התחילו לדבר, מה שמעתם בחדשות בבוקר, לדבר דברים לא טובים על עם ישראל, זה לא טוב. זה מתלקח עכשיו בכל היהודים בעולם. זה אומר ליהודים בעולם, הנשיא שלכם, נשיא אמריקה, מה שמרגישים היהודים, לבוא לארץ דחוף. כי מדינת ישראל זה המקום שהקדוש והטוב שיגן על כל היהודים בעולם. היהודים צריכים להבין, גמרו את התפקיד שלהם בעולם כולו, נגמר התפקיד שלהם, אין להם מה לעשות בחו"ל. אין להם מה לעשות, לא יתעשרו, לא יהיה להם כלום, לא יצליחו כלום. תראו, תשמעו בחדשות וברדיו ותראו מה שקורה בעולם, היהודים יבואו לפה, ירוצו לפה. מי שבא עכשיו יצליח, יחיה ויצליח. מי שלא יחכה עוד לרגע האחרון, הרגע האחרון הוא לא רחוק. יחכה לרגע האחרון, יש לי הרקולסים, בלי ספסלים בתוך המטוס, להעמיס 1,000 בתוך המטוס או 2,000 אנשים, כדי שיהיה מקום. בלי סחורות. בכמות הדירות. ככה זה ילך להיות. הם באים עכשיו, יהיה להם הכל טוב. הדיבור עכשיו זה לא איום. זה לא איום ולא... זה להעיר את היהודים בעולם כולו, תתקשרו אליהם בחוץ לארץ. באמריקה תתקשרו, יגידו לכם המקום מת. לא הכלכלה ולא העסקים, הכל מת. העשירים שיש, ימשיכו, אין בעיה. כי הם מביאים כסף לארץ ישראל, משקיעים בו בארץ. שימשיכו עד הרגע האחרון. אבל היהודים כולם בעולם, המקום שלהם בארץ ישראל.
אנשים לא מבינים שהקדוש ברוך הוא הגיע הזמן, זהו. דיבור על גאולה, היה 10 שנים אחורה, היה על יבש. עכשיו זה חי, זה אמת, זה הולך לקרות. הנה אני מדבר ומצולם ומוקלט ותראו מה הולכת בעולם. כל מי שיכול לעזור ליהודים לבוא לארץ, שיבוא לארץ. שהיהודים לא יהיה איזה דמיון שהכלכלה תסתדר באמריקה, זה לא תסתדר. כי אמריקה בנתה כלכלה בלי שורש, בלי יסוד. בנתה כלכלה ענקית, בלי שום יסוד, בלי שום שורש. הכל מתפרק, אין שורש, אין מה לשען, הכל אוויר. הכל הלוואות בכל העולם. אמריקה מתמוטטת, מפלה אחריה עוד 100 מדינות. כי הם קשורים, זה לזה קשורים אחד בתוך השני, בכספים. אמריקה מתפרקת, עוד נפילה אחת כזאת צריך להיות, כמו שהייתה לפני כמה חודשים, אז זה מכה הרסנית. גם ככה מכה שהייתה לפני כמה חודשים, מה עשה באמריקה, גם לפני כמה שנים. אז אמר הקדוש ברוך הוא ליהודים באמריקה, בעולם, נפלה הכלכלה שם, אמרו לו, לא ידענו, תעזור לנו, נתן להם עוד הזדמנות. עוד כמה שנים קדימה שיחזרו לעצמם והם יעשו את הכסף, יבואו לארץ. מה הם עשו? השתקעו עוד יותר חזק בחוץ לארץ. אמר להם, נתן להם עוד מכה עכשיו בכמה זמן, נפילה קשה מאוד באמריקה כלכלה, והיהודים עוד, אולי יחזיר איך שהיה פעם, לא יחזור. אולי יחזור הקדוש ברוך הוא, נגמר הסיפור, לא ייתן להם עוד הזדמנות לתקן את הכלכלה באמריקה. אין תקנה באמריקה כלכלה, אין, לא יהיה. זה ילך ותשקע, ותטפל אחריה גם את אירופה, וסין תפרק אותה, הכל תפרק. אז יהיה בעולם טוב ובואו. אז הקדוש ברוך הוא, זה ככה יהיה בדיוק, זה הכל מדויק. הכל אתם תראו תוך זמן קצר, תראו כל שנייה עכשיו מדברים, קוראים בעולם אסונות. רעידת אדמה באיזה מקום, מכה פה, מכה שם, המים רוצה להיכנס, עוד צונאמי פה, עוד מכה פה, עוד בוץ פה, עוד רוחות, עוד קשיים, זה לא מפסיק. יושב אדם כל היום בים בשמיים, מסתכל מה קורה בעולם, כל היום הוא רואה אסונות, כל היום. לא כזה מספרים, לא מספיקים. אז אומרים, מקרה פה, מקרה שם, כמה שיכולים להגיד. לפתוח האינטרנט ולבדוק ולראות. אז הקדוש ברוך הוא עושה את כל זה, לא בגלל להחליף את העולם, לא בגלל להרוס את העולם. הוא רוצה שיהודים יהיו בארץ, הוא רוצה לגלות מלך המשיח, שמלך המשיח ינהיג את העולם. הוא מלך המשיח. זה אדם רוחני עם כוחות, כמו משה רבנו, שלנו דבר כזה עם כוחות, לנהל את העולם. שכל מה שיגיד העולם ישמע לו. כמו היה יוסף הצדיק, שהיה לו רוח הקודש, כוחות שנתן לו הקדוש ברוך הוא, כל כוחות שיש לו, נהל את העולם. זה אותו סיפור. יוסף הצדיק נהל את העולם. כל העולם כולו קנה אותו יוסף. אם זה ברכוש, אם זה בבהמות, אם זה בכבשים, אם זה בזהב ובכסף, באדמות, הם מכרו את עצמם עבדים גם כן. יוסף לקח, כל הכסף שבעולם לקח יוסף. וכל הכסף הזה לקח, זה הכל בשביל בית המקדש של עם ישראל. כל הכסף שיש במצרים, הכל יוסף דרך הכוחות שלו, רצה הקדוש ברוך הוא שיוסף כל הכסף בעולם. זאת אומרת, יצא מצב כזה שכל העולם בעצם היה שותף בבניית בית המקדש והמשכן. שכל הכסף והנחושת והזהב וכל מה שהיה בעולם, הכל ליוסף, למרתפים, למקלטים שהיה שם. ומשם העבירו את זה לארץ ישראל. למשכן, לבית המקדש, כל מה שעשו, אז כל העולם בעצם שותף עם היצירה הזאת. זה מה שיצא הקדוש ברוך הוא, שכל העולם משותף. גם עכשיו אותו דבר, הקדוש ברוך הוא לא רוצה להחליף את העולם. ריבונו של העולם, גם הוא לא יחליף את העולם ככה. הוא רוצה גאולה ברחמים, הוא רוצה שיבוא משיח ברחמים. אם יודעים יבואו לארץ ויעשו אהבה ותיקון ויאהבו זה ורחמו, וכל אחד יגיד, איך אני אעשה את זה, איך אני אדבר איתו, זה גנב ושקיים וזה רמאי וזה שודד וזה, מה אני תעשה כזה? אם אני הולך ככה מהאנשים, לא אצליח. אז אומר ריבונו של העולם, תלך ככה ישר. אני אעזור לך. אעזור לך ישר, מלאך שיעזור לך כל היום. לך ישר, אדם אומר, תעזוב, לא אחד דולת, עכשיו אני אעשה ככה כל מיני קומבינות, פטנטים, להרוויח הרבה כסף בשניות, אבל הקדוש ברוך הוא בלמעלה שוב אומר לו, לא תצליח, לא יהיה לך כלום, אני אקח את הכל. אז מרוויח, בסוף סוף השנה אין לו כלום. מי שלך בדרך האמת והיושר בתמימות, עושה את העבודה שלו, את 8 שעות שלו, 10 שעות שלו עובד, לא מרמה, לא גונב את הקדוש ברוך הוא, גונב אותו, יש לו גונב אותו. הוא יודע על האדם כל שנייה ומה יהיה לו, על כל העולם כולו, ועל הים ועל הימים ועל החיות, ועל המלאכים בשם, מיליארדים של מלאכים, הוא שולט בכל העולם. השכל האנושי לא מבין מי זה בורא העולם. אי אפשר להבין מה זה. זה כוח שאין סוף, שעוטף את כל העולמות. הוא נמצא בכל מקום, בכל יהודי, בכל מקום הוא נמצא. אנחנו קטנים, אנחנו האווירה של חלקיק של האוויר שלא קיים בכלל להבין מי זה בורא העולם. אנחנו כלום.
סתם כלום. היום אדם חי, מחר מי מה שיחיה בכלל. אז הקדוש ברוך הוא מנהל את העולם. הקדוש ברוך הוא רוצה שילך ביושר באמת, לא תגיד בעיר, זה גונב, זה מרמז, איך אני אחיה ככה. אני חייב כמוהם, לתברן, כדי להצליח, אני אלך בדרך שיכלו, ירסו אותי, יגנבו אותי, ירמו אותי. אז אומר, ריבונו של עולם, זה היה כבר עבר. מעכשיו יהודים יקרים, תלך באמת ביושר. כל מי שילך באמת ביושר, אני איתו. אני אלווה אותו צעד צעד. אני אשתתל אותו מלאך, דתי, לא דתי, לא משנה מי הוא היה בן אדם יהודי. לך בדרך האמת ביושר. תעשה טוב בעם ישראל, תאהב את עם ישראל, תאהב את האנשים, להתאחדות, לא לשנוא אף אחד. מישהו בא, מישהו רע, אתה רואה אותו, דבר איתו, תחנך אותו, תסביר לו בנעימות. במקום ללכת לחפש איך לעשות רע כמוהו. אז זה מה שיוצא הקדוש ברוך הוא, אין העולם, הממשלה שלנו, אין לה כוח. אין כוח בממשלה. אין לה כוח, לא יכול, אין כוח שם, אין כוח. אין כוח רוחני, כל חומר, אין כלום. ממשלה שם מסכנים כולם. מה זה ממשלה? הוא מסכן, נשיא המדינה מסכן, כל המסכנים שם. לא ישנים, לא אוכלים, לחץ מתחים, אחריות, בקושי תפקידים. אין להם חיים, אין להם חיים. אין להם חיים. החיים שלהם הם תלויים באוויר, אין להם חיים. הממשלה שלנו 120 אנשים, כמה שיש שם אנשים? יש להם 200,000 עוזרים, לא משנה כלום. אין כוח, אין צריך כוח אחר מעל כל הכוחות האלה. וזה יהיה. כן, העולם הולך להתפרק, אין איפה לשים את האנשים. והקדוש ברוך הוא מגלה מלך המשיח בשביל עם ישראל שיגולה ברחמים. אז כל העולם יהיה לו טוב. עם ישראל יהיה להם טוב. עם ישראל זה עם נבחר, יהיה קדוש וטהור. הגויים מסביב, הקדוש ברוך הוא לא צריך להרוג אותם. הוא גם אותם הוא ברא. אבל עם ישראל זה עם נבחר שבחר אותו. אז עם ישראל, יש גאולה בעם ישראל, משיח בעם ישראל, אז לא יהיה צרה בעולם, ישחוט אותו. אין צרה בעולם, אז הערבי, הגוי, לא משנה מה שיהיה, האנגלי, הצרפתי, לא משנה מה שיהיה. הוא לא יכול לפגוע באף אחד כי אין לו צרה. הוא יהיה כמו כבש. לא צורה של כבש, זה חלש הכוונה. חלשלוש. אין לו שום כוח, תרגיז אותו, תרביץ לו, יגיד לך תודה רבה. כי אין לו צרה. תאיים עליו, כל מה שתעשה לו, הוא לא יעשה כלום, כי אין לו צרה. התגובות של האדם זה מעט צרה, הרוע של האדם זה מעט צרה. אם ריבונו של עולם, מתגלה המשיח, שוחט את היצרה בשמיים, את השורש של הצין האמיתי למעלה בשמיים, אין יצרה בעולם. אז אין שום רוע בעולם, הכל יהיה טוב לכולם. יש אוכל לכולם, יש טוב לכל העולם. כל היהודים שבאים לארץ ישראל, הבטחה, יש להם פרנסה לכולם. אין יהודי שלא פרנסה, יש יהודי שלא רוצה לעבוד. יש יהודי שרוצה לעבוד על האנשים. יש יהודי שרוצה שמלך ויעבדו בשבילו. כולם יש להם עבודה. בארץ ישראל כולם יש להם עבודה, פרנסה לכולם. אין יהודי שאין לו פרנסה, יש יהודי שלא רוצה לעבוד. כל העבודה מכבד בעליה. אין דבר כזה בארץ, אין עבודה. בארץ ישראל יש עבודה לא מאיזה סתם, לא מאיזה מהכתוב. בארץ ישראל יש עבודה לכל יהודי ויהודי ויהודי ויהודי. וליהודייה, בלי מי שרוצה. וכל היהודים שבעולם שיבואו לארץ, יש לכולם עבודה. לא יעשה לעבודה אפילו יום אחד לאחד, רק שירצה לעבוד. אבל יש כאלה אנשים לא רוצים לעבוד. רוצים שיעבדו בשבילהם, רוצים לנצל, לא יודע מה רוצים לעשות. כל מיני שיטות שיש להם. עצלנים, אין לו מאמינים, אין הרבה כאלה, וככה הם רוצים. אז הוא אומר, אז יש עבודה בעם ישראל, עד בלידה לכולם. אם אדם פטר אותו מהעבודה, יעשה חשבון הפרנסה בידי ריבונו של העולם. פטרו אותך תשמח, תודה רבה לכם. נתתם לי לאכול לשתות כמה שנים, ברוך השם, תודה לכם. הקדוש הוא סוגר לו פתח, סוגר לו מפה, פותח לו פתח משם, כי הפרנסה בידי ריבונו של העולם. האדם עושה פטרים אותו, מקלל את המפעל, מקלל את הבעל הבית, מלשין עליו העיתונים, לרדיו וזה, ולאנשים מביאו חמולות, בכל מקום כותב, איומים, כללות, כל מקום. למה אומר לו הקדוש ברוך הוא, הפרנסה בידיים שלו, אני אתן לך פרנסה. תעזוב אותך, פיתו אותך מהעבודה, מגיע לך. למה מגיע לך לטובתך? אולי נמשיך לעבוד במפעל הזה, תחתוך את היד, עוד שבוע, מה יקרה? אז אמר לך הקדוש ברוך הוא, פטרו אותו משם, אני לא שיעפלו כף היד. אז מה אתה חושב? שונאים אותי, שמו לרגליים, אוהבים אותי, מחפשים מישהו אחר, כל הצעות שבעולם מביא לו במחשבה. מי ששוצא לכם מבין שהפרנסה בידי הקדוש ברוך הוא. אף אחד בעולם הזה לא יגזול שקל אחד מריבונו של עולם. כל מה שיגזול הקדוש ייקח לו פי 100. מי שתן מעשה יתן לו פי 100. זה הקדוש ברוך הוא מידה כנגד מידה. אי אפשר לעבוד עליו. אי אפשר לעמוד אותו. אין, אי אפשר, הוא שולט בשליטה מלאה בכל העולם, בכל העולמות. אז אם אדם פטר אותו מהעבודה שלו,
יגיד תודה, הקדוש ברוך הוא ילך לבעל הבית שלו, למנהל העבודה, תודה רבה לך, שפרנסת אותי חודש, שבועיים, חודשיים, 3, תודה רבה לך. תיסע הביתה בשלום, לא הגיע לבית והתקשר למקום עבודה חדש. כי הקדוש ברוך הוא עושה חסד כל הזמן, 24 שעות. נסגר עבודה פה, פותח לו פה במקום. אבל מי שלא יקבל את זה ימרמר כל היום, אז הקדוש ברוך הוא אומר לו, תמרמר, אל תאמין. הוא לא יכול לעזור לו, כי הוא ממרמר, מי שממרמר ועצוב ועצבני, אין לו תקשורת עם בורא עולם, לא יכול לעזור לו. איך יעזור לו? עצבני כל היום מקלל, כל היום מגדף, כל היום שונא את כולם ומקלל, צועק כל הזמן מול כל העולם. איך יעזור לו כל הקדוש ברוך הוא? הוא לא יכול לעזור לו. הקדוש ברוך הוא יעזור לאדם שהולך בתמימות, הולך בסבלנות, הולך בדרך ארץ, מתקן את המידות, עושה חסד, אוהב את הבריות, מקרב אותם אליו, עושה אחדות, אהבה, תמימות, אמת, יושר. הקדוש ברוך הוא איתו. כל מה שתצליח יצליח, כמה זה בתוך הגוף שהוא יעזור. אבל זה אנשים שמפטרים אותם מהעבודה, קורה מה שקורה. אני עובד 10 שנים, איפה אני אלך? איפה אני אעבוד עכשיו? היה לי 10 שקל בחודש, איך אני אחיה, אני אמות עכשיו, חיכה. למה אני עכשיו עוד כאלה? תודה רבה לי במה של העם, שפיטרו אותי מהעבודה. כי הוא פיטר אותך. אז המנכ"ל לא בסדר, והזה לא בסדר, הסמנכ"ל והסגנכ"ל וכל הסגנים, אין לו בסדר, יחפשו מישהו אחר, או כל מיני דברים כאלה, זה לא נכון. ריבונו שלם מכוון, הפרנסה בידיים שלו. ריבונו שלם אמר, הפרנסה בידיים שלי, לא בידיים של אף אחד, אני מחזיק את הפרנסה. לא סובב, לא המלאכים, לא השרפים, לא אחד את הקודש, אני מחזיק את הפרנסה בידיים. שכל אחד, כל בן אדם בעולם, גם תנינים, גם לוויתנים, גם יעופות, גם עשיתות, גם כל העולם נותן להם פרנסה, הקדוש ברוך הוא. חוץ מהנחש שאוכל את האדמה. כי הוא עשה הרגיס את הקדוש ברוך הוא. אז כל העולם אוכל, הוא מכוון, מקלקל את כל העולם. אז אדם רוצה להילחם, אז הם אומרים, הוציאו אותו, פיטרו אותו. תודה רבה, פיטרו אותי, ברוך השם. יש סיבה, אני לא בסדר, טעיתי, פשעתי, חטאתי. קבל לו כל בעיה ולך הביתה, תשתוק. לך הביתה, לא תגיע לבית, קשור לך מקום עבודה חדש. אולי שם יקבלו אותך בתור מנהל, יקדמו אותך. אולי את המקום החדש הישן, יקבל מכה ביד, שביד הוא רגל, הוא פותח את הראש. או עין, הוא מקם, אתה יודע מה יכול לקרות לך. זה עולה מיליונים לתקן עין או ראש, ואם אפשר לתקן בכלל. אף או לא היד. מיליארדים לא אפשר להחזיר יד. אז בשביל חודש עד העבודה, תגמור את החיים. אם קרה שבקרה, מי השם? אם אדם הולך בדרך הטובה והנכונה והיושר והאמת, לא יקרה לו שום דבר. אז מה שקורה בעולם הזה, הכל מושגח מהקדוש ברוך הוא, על ידה בידי הקדוש ברוך הוא. בן או בת זה מהקדוש ברוך הוא. זה לא מאנשים ולא מכל מיני דמיונות. בן או בת זה מראש העולם. הוא מתכן שנולדו 100,000 בנות, הוא צריך 100,000 זכרים שתחתו איתם. זה חשבון, הוא עושה חשבונות, הוא מכוון את העולם. מה יעשה את העולם שיהיו כולם בנות או כולם בנים? הוא מכוון את העולם יפה מאוד. זה אבטלה פה, נותן עבודה פה, נותן פה, מכוון, עובד, זה ההנאה שלו, זה העבודה שלו. אבל אנחנו לא מבינים את זה, כן, השכל לא מבין את הכוח הזה שבורא, לא מבין אותו. אז אם אנחנו נבין אותו, איך הוא בא את השמש את הכוכבים? מאיפה באו הכוכבים בשמש? יש מישהו שכיוון אותם, יש מישהו שברא אותם, יש מישהו שכיוון את המלאכים ונשמות, יהודים, מרגישים דברים, ניסים ונפלאות, מה שהם מצרים ובמלחמות של עם ישראל. אז מישהו מכוון את העולם, השמש ברא אותו, צריך מישהו יותר גדול מהשמש ללמוד דבר כזה. אז המוח שלנו לא מבין ככה, אנחנו חלקיק של להבין מי זה ריבונו של עולם. אז הוא מבקש ריבונו של עולם, שאני רוצה להביא מלך על ישראל. אני רוצה להביא גאולה ברחמים. אני רוצה את הילדים שלי שיהיה לבית המקדש, שישכון פה. אני אוהב את הילדים שלי, אני רוצה אותם, אוהב אותם. תבואו אליי, תלך לכו בדרך שלי. מספיק, העולם הרע נגמר. העולם הרע נגמר. יש תפונות, יהיה הפרעות, יהיה קשיים שונים. עם ישראל יהיה גשם ברוך השם, גשם שנה טובה, מבורך של גשם. שיהיה עוד כמה זמן קצת גשם טוב, גם ימלא את הכנרת. שיהיה כמה שייתן הקדוש ברוך הוא ייתן גשם, כמה שהוא רוצה שייתן בשפע, שיהיה טוב לעם ישראל. יהיה כלכלה לעם ישראל, יש כלכלה עד בידה לכולם, יש פרנסה בשפע, תלכו לעבוד, תחפשו. יושב האדם בבית שלו, יגיד, אין לי פרנסה, יחכה, יהיה בדיכאון, דיכאון. לא יבוא לו, שוב לא יתנו לו כלום. אם יהיה בדיכאון, ירחמו עליו מהשמיים, אנחנו נרחם עליו. כי אין לו תקשורת עם הקדוש ברוך הוא מתנתק מבורא העולם. אין לו נשמה, עצוב אין לו נשמה. מתורתך אין לו נשמה. עצבני אין לו נשמה, נשמה עזבת אותו. נשמה לא תהיה בגוף של תומה. אז אם האדם רוצה משהו, שיעשה השתדלות. בלי רצון הלב, הרצון של האדם, זה הרצון רוצה משהו, שיעשה השתדלות. תפתח פתח קטן,
אתה פותח פתח של השתדלות, הקדוש ברוך הוא מה רוצה מאיתנו, תבינו דבר יפה עכשיו, הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו פתח קטן. הוא אומר לכם, מה זה פתח קטן? בהירה שלכם, הרצון שלכם, את הרצון שלכם. הקדוש ברוך הוא לא יכול לנגוע באדם, הוא לא רוצה. אדם לא רוצה, הקדוש ברוך הוא יתהפך העולם, יחרב, לא יודע מה יקרה בעולם, אולי יעזור לו ככה טיפה לא יעזור. אם אדם לא רוצה. אם אדם לא רוצה, ריבונו של עולם לא מתערב כלום. יגיד הקדוש ברוך הוא, לא התערבתי באדם הראשון, מה שקרה עם חווה והנחש, נתערב עכשיו. אז מה, מקום משחק? עד הסוף אני לא מתערב. עד שיתגלה מלך המשיח, יהיה העולם החדש. שלא יהיה בו יצרה. אז ריבונו של עולם אומר, תפתחו פתח קטן. אבל אני כשבא לפתוח פתח פתח ענק לפתח לכם. למה? זה לא אותו דבר. אנחנו פותחים פתח כזה, הוא פתח שלו במיליארדים. אדם עשיר בא לחתונה, הוא נותן 2,000 שקלים, 1,000 שקלים, אדם אלה נותן 100 שקלים, זה מה שיש לו. אז הקדוש ברוך הוא לא בא אתה פותח פתח, נותן לך הכל. אין זיווגים למישהי, אין לה זיווגים, אין לו זיווג, הוא בחור, בחורה. אין, מצב לא טוב, אין זיווגים. חישבו אותה, קיללו אותה, אין נרע, שידים, רוחות, עשו לה זה, אין נרע, עלתה על עכבר, עלתה על חתול, רגע של תרנגולת, לא יודע, ראש של תרנגול, כל הסיפורים. איזה סיפורים? אין כלום. תעשה השתדלות. יבוא זיווג. יתשב ככה כל היום, יבוא זיווג מהגג, ייפול הזיווג לידם, יגיד, אני הזיווג, אני אביא לחרמות, איך הגעתי? מתחתנים עכשיו, מה זה דמיון. אין דבר, או שהוא ההפך. טיפול לו מהתקרה, תבוא אליו. צריך לחפש. מה זה לחפש? השתדלות, יבדוק, בנועם, בשכל. רוצה עבודה, פרנסה, יבדוק, יראה מה לעשות. השתדלות, לעשה השתדלות, השם יעזור. באים אנשים ואומרים, אתה יודע הכל. מה, יהיה לעבודה בעוד כמה זמן? מה זה יהיה לך עבודה? תשב בבית, תבוא לך עבודה לבית? אולי יש דבר כזה, אולי דרך המחשב, אולי יבוא עבודה תבוא לבית, זה יכול להיות. אין לי זיווג, תגיד לי עתידות, אני אומר להם, אין לי זיווג, איך תחפש זיווג? לא, תגיד לי, אם יהיה לי בשנה נתחתן, מה זה נתחתן? מה, הקדוש ברוך הוא מחלק דמיון? האדם, יש לו צד ימין שלו, צד שמאל שלו, מה הוא בוחר, לאן הוא הולך? הוא בוחר את הרע, הוא בוחר את הטוב, מה שאתה רוצה לך. הקדוש ברוך הוא לא יגיד לך מה לעשות. אם האדם רוצה מה שהוא רוצה, חסו השתדלות שלו. האדם רוצה להתרפות ב100%, חסו השתדלות. פלל לקדוש ברוך הוא, יעבוד את היסודים באהבה, יחזור בתשובה, דבר אליו, אבא שלו שמע, תעזור לי. ריבונו של עולם, זה לשמוע את הלב שלנו, את הרצון. הקדוש ברוך הוא, האדם יכול להיות הרבה ניסים בעולם הזה, שהוא מבקש מריבונו של העולם מהלב. כל אדם פה, במקום הזה, בכל העולם כולו. שאפילו חתול צועק, אין לי מה לאכול, הוא מביא לו מה לאכול. אפילו דובים שנמצאים ביער, נותן להם דגים שאוכלו אותם בנהר. נותן לכל אחד את האוכל של המזון, מהעצים, מהים, מהיבשה, מהחרקים, כל מקום יש, לכולם. האדם צריך לבקש, מהקדוש ברוך הוא, האדם לא מרגיש טוב, חולה. האדם אין לו ילדים. מבטיח לכם. בחורה עקרה אין ילדים. אין ילדים. רופאים אומרים, אין שחלות, אין ביציות, אין. זקנה, נגמרה, זהו. נגמר ביוץ, נגמרה בת 40, הכל נגמר, זהו. עכשיו צריך להביא ביוץ, ביציות מאיטליה. או ביציות מסין, לא יודע איפה רוצים להביא ביציות. כדי שתהיה בהיריון. הבעל אומר, לא מסכים, כן מסכים, בסוף שותקים. אבל הקדוש ברוך הוא יש פתרון לכל אדם בעולם. הבחורה יושבת בשקט, ריבונו של העולם. שרה בת 90 ילדים, יוכבת בת 130 ילד משה, מה אני? מה היה לה ביוץ יוכבת בת 130? שרה לא היה לה ברד בכלל, לא היה לה לכם בכלל. אז אני גם יהודי, אני הבת שלך, הקדוש ברוך הוא, דבר אליו ברחמים, בלב טוב ולב נקי, מבורא העולם, תבקש מהקדוש ברוך הוא מעומק הלב. אבל היא לא תאמין, תגיד, מה, איפה ישמע אותי, אני עשיתי הפרעות, עשיתי עוונות, עשיתי מצוות, לא עשיתי טוב, מה אני נביאה, מה אני כוח הקודש, מה אני שרה, מה אני רבקה, מה אני זה. כל אחד יגיד מה אני, ושישב בסוף גם יגמור את החיים שלו. אז הקדוש ברוך הוא אומר, כל יהודי שיבקש ממני, שיבקש מהלב, חטאתי, פשעתי, אבא שלו השמיים, תן לי שיהיה לי רעיון, שיהיה רעיון ממך, שתעשה לי את הנס. לא רוצה ביציות, לא רוצה זריקות, לא רוצה מבחן, לא רוצה כלום, רוצה מחיי רעיון שתעשה, תן לי רעיון הקדוש ברוך הוא. הבטחה תהיה ברעיון הבחורה הזאת, יגידו נס רפואי. זה לא נס רפואי, זה נס של הקדוש ברוך הוא. זה לא נס רפואי, זה נס של הקדוש ברוך הוא. תנסו ותראו, אדם אין לו פרנסה.
ידבר עם הקדוש ברוך הוא, אבא שבשמיים. יש לי ילדים קטנים, יש לי אישה, יש לי בית, משכנתה. ידבר אותו באמת מפה. לא ידבר אותו בדמיון, יגיד, ישמע אותי, לא ישמע אותי. אז הקדוש ברוך הוא יגיד, בטח שלא ישמע אותך. לא ישמע אותי. הוא שומע כל פה וכל לשון, הוא מחובר לכל בן אדם בתוך החיות שלו. אני אומר, חתול צועק רוצה לאכול, מביא לו לאכול, חתול. פיל נותן את האף שלו למעלה, צועק רוצה לאכול, מביא לו לאכול. כל בעל חיים נותן להם לאכול, אז למה נותן לאכול? חסידות מטיילות בעולם אין למה לאכול, נותנים לאוקיינוס, מראים להם דגים קטנים למעלה, צוללים אוכלים. ענפות, חסידות, כל מיני עופות בעולם. נותן לחץ בתוך הים, עולים כל הדגים הקטנים ומתחילים לצול ולאכול. הם באמצע האוקיינוס, אין להם מה לאכול, מסכנים, התעייפו כל החיות. אין להם כוח, אין להם אנרגיה, יכולים פה למות כל 1,000 חיות, 1,000 עופות הכוונה. מביא להם פתאום דגים קטנים עולים באוקיינוס. צוללים כולם, אוכלים את הדגים האלה. אני לא יכול להסביר את זה בדיוק, אבל ככה זה יוצא. אז כל דבר, הקדוש ברוך הוא מחפש לו את הכיוון שלו. אז אם בחורה או בחור רוצה, יש לו בעיה בהורמון, כל בעיה שיש בעולם, יש לה פתרון. כל בעיה, יש לדבר עם הקדוש ברוך הוא. אבל אנשים לא יכולים לדבר איתו. הם יכולים, אבל הם לא מאמינים שישמע אותם ויעזור להם. ואם יאמינו בריבונו של עולם שיעזור להם וישמע אותם, מבטיח לכם, כל מה שתבקשו תקבלו. אבל דיים שהם אמיתיים, לא לבקש שהאדם פתאום יהיה לו בית 700 מטר ויגיד, ביקש שלא נותן את הבית הזה. לא ייתן לו 700 מטר, לא ייתן לו גם 400, לא ייתן לו גם 250. ייתן לו מה שמגיע לו. יש לו 4 ילדים, יגיע לו 100 מטר, זה מספיק לך. או 110, לא יודע כמה. ככה ייתן לו הקדוש ברוך הוא, לא יהיה בדמיון, תן לי רכב שעולה 1,000,000 שקל. יכול לחלום. הקדוש ברוך הוא אומר, תעשה את החשבון, תביא כלכלה, תעשה חשבון, מה אתה צריך? מה אתה מיליון לך? מאיפה אתה צריך תעלת דלק אחריו? איך תדלק? תחיה, מה אני אפרנס לך כל הזמן? תעשה שכל. אז אדם קונה מה שיכול, ביכולות שלו. מבקש ניסים, יש לו, הבחורה יש לה 4, אני אספר סיפור טוב. הייתה מישהי יש לה 4 בנות, היא לא רוצה להיכנס להיריון. עומד לבעלה, רוצה ילדים, הוא אומר לו, אני אביא עוד בת. אז הוא לא רוצה עוד ילדים, כי היא לא רוצה עוד בת. יש לה 4 בנות, מספיק, לא יסבור בשביל עוד בת. אז זה מצחיק הדבר הזה. אז הוא... עזוב את זה עכשיו. אז אני אומר לבחורה הזאת, לא משנה, יש הרבה כאלה, זה לא אחד פה, זה הרבה, יש דברים כאלה. אז אני אומר לבחורה הזאת, תבקשי מריבונו של עולם, שלך בן, מה אני מבקש ממנו בן? לא רוצה אותי ילדים, אפילו שתהפך בעולם. בעולם אומר לו, מרגיש במחשבה שיש לו בן. לא, כי הוא לא מרגיש כלום, כי הוא רוצה בן, הוא מרגיש ככה שהוא רוצה בן. זה לא שהוא הקודש להרגיש שיש לו בן. כי הקדוש ברוך הוא חייב לו גם בת ובן מתי שהוא רוצה. אז היא התפללה, עשתה תפילה, עשתה בדיקות אחרי כמה חודשים, לא הסכימה להיכנס, היה שכנועים וברכות, אמרתי, הבטחתי לה שיהיה בעזרת השם, אבל גם היא תבקש. אני יכול לבקש, אבל אני מבקש בשבילה גם כן לעזור לה לבקש, שישמעו את התפילה שלה, אני יכול לבקש לעזור לה, שהשם ישמע את התפילה שלה, שתהיה לה בן. זה אני יכול לעזור לה. אבל לא יכול לעזור לה, לעשות לה קסמים ככה שפתאום יהיה לה בן. אני יכול לעזור לה דרך היא, אבל אם תשב ככה, תגיד, אני בהיריון, אכפת, אל תתפלל בשבילי. לא יהיה כלום. יהיה לה עוד בת. אז היא החליטה לדבר מכל הלב שלה, ריבונו של עולם, אחרי שבועיים חוזרת, אומרת לי, התפללתי מכל הלב. אמרתי לה, כן, ברוך השם, תמשיך להתפלל. אמרתי, מה יהיה עכשיו? אמרתי, תפללי, עוד פעם, בדיקות, תעשות כמה חודשים, עזבי. להתפלל, לקדוש ברוך הוא. התפללה יצא לה בן, ברוך השם. זה התשובה, בן יצא. היה מקרה אחד שהיה, סיפרתי בשבת פה לאנשים, אבל לא כל כך צחקו, אבל גם צחקו. היה שכן אחד בעלי, אומרת, השכנה ממול, השכן ממול, כל היום מקללים אותי, רוצים להרוג אותי, ומקללים, מקדפים. וכמה זמן זרקו לי 4 ראשים או 4 או 6. אנחנו 4 ואשתי ואני 6, 6 ראשים של עוף בתוך עלית הבית שלו. השכן שמקלל אותו כל הזמן כדי שיברח מהבית. שמנו גם על המשקופים כמו יציאת מצרים כזה. שיברח מהמקום. אז אמר לי, מה אני אעשה כל יום בפחד ובהלם, הלך למשטרה, מה אני אעשה, משקם אותי, השכן. אמרתי, תשמע, אתה תשמוע עלי?
הוא אומר לי, אני באתי כדי לשמוע שתגיד לי. אמרתי, מה היום אתה ואשתך? יוצאים רגיל, מחייכים, שמחים, בלי להפסיק. אתם, אין עצבות, אין מתח, לא תחס אליהם, בכלל לא קיימים. הם מגדפים, כלום אתה לא עושה. ומקללים, מדמיונות, זורקים להם כל מיני דברים. אתה לא כלום, רק שמח, תעשה מה שאומר לך בדיוק, מה אני הולך לעשות, גם אשתו שלי הסכימה. כל היום שמחים, יוצאים מהבית, שמחים, מחייכים, שרים, כלום. אחרי עבר חודש, חודשיים, לא זוכר כמה זמן, לא זוכר לי כל כך. כי זה מפה. אז היא אומרת, שמע, מתקשר לי, אומרת, שמע, השכן ברח. אמרתי, זה הרעיון, שהוא יברח, או שלא יפריע לך. אבל שכן, עדיף לברוח מאשר להיכשל, אז הוא החליט לפרוח, יש להם הכבוד שלו, הגאווה שלו. אני נשאר בשקט, עושים שלום ביניהם. אבל שכן החליט לברוח בשביל שלהם הגאווה שלו. לא יצליח אותו, עזוב את המקום. אז יש כל מיני דברים שסתם. אז אני נחזור לעבודה שלנו. הקדוש ברוך הוא, אני חוזר עוד פעם, ראש חודש טוב, אני מעכשיו, ראש חודש הזה בעזרת השם, אני יוצא לכנסים בעם ישראל עד בלי די. בכל מקום, גם שיהיו 5 אנשים, גם שיהיה אחד לבד, גם אני אדבר עם עצמי לבד. אני לא מבין שדבר כזה, אבל אני גם זה, אני מבטיח גם. למה? כי גם כשאתה מדבר, אתה מוציא טוב למטה ובשמיים. אם יש אנשים, הקדוש ברוך הוא אומר, ברוך השם עוזר לילדים. אם אין התחלת מדבר, הקדוש ברוך הוא אומר, בכל זאת ובכל לדבר. אז הוא ישמע, הוא ישמע. כל מה שנגיד יהיה. כדי שהבן אדם לא ייפגע. אז אני בעזרת השם יוצא לכנסים בעם ישראל, שיצאו גם הרבה אנשים בעם ישראל, הרבה גדולי תורה, הרבה חכמים, הרבה כל מיני דברים, שיצאו כולם בחוץ, שיצעקו כולם בעם ישראל, להיות באחדות, להיות באהבה, להיות בשלום, בדרך הנכונה בטובה ובאמת היושר. זה מה שיהיה בעם ישראל. העם ישראל הכל ישתנה, המדינה תשתנה הכל. לא יפרעות, מאף מקום לא יפרעות. כשעם ישראל באחדות מלוכד, ואהבה ביניהם, שלום ביניהם מתפללים, כל אחד בתפילה שלו, גמילות חסדים, לא לשון הרע, לומדים תורה, תפילה, כל אחד בדרך שהוא יכול לעשות כדי להביא משיח ברחמים, יש שקט בעם ישראל, זה הגנה של עם ישראל. כשיש בעם ישראל אחדות, ומלוכדים כולם, עם ישראל מוגן. וככה זה ילך להיות, ונצא מעיר לעיר, מקום, 100 איש, 2,000 איש, 100,000 איש, כל מקום שאני גם לחול בעזרת השם שהורה לצאת אני אצא. כרגע אני לא אצא. בעזרת השם, שיצא הקדוש ברוך הוא. אז אנחנו בארץ ישראל, זה ילך להיות, כל יום תשמעו, חדש מה שדיברנו עכשיו, יהיה ככה גשמים שונים, יהיה רעמים, מטוסים התבלבלו בדרך, מוניות יהיה להם בלגן, עסוקים, מסילות רכבות, אנשים, מכוניות, דברים קשים שקורים בארץ בכל מקום בעולם, שיטפונות, רעידות אדמה. כל זה עושה הקדוש ברוך הוא כדי שיבוא, יגיד להם אני פה, ריבונו של עולם, אני רוצה את הילדים שבארץ, אני רוצה להביא משיח. עוד פעם אני אחזור לממשלה שלנו, אין לה כוח. הבן אדם אין לו כוח, הם לא ישנים בלילה, אין להם שכל, נגמר להם השכל, הם לא יכולים. יש להם עומס מעל הכוח של האדם, מעל האנושות. אין להם כוח, אין להם, נגמר, הם לא יכולים, שבורים, גמורים, הרוסים. סחוטים, אין להם מה לחשוב, מתחילים לדבר דברים, מדברים, קשה להם לדבר, לא יכולים להוציא שכל, לא יכולים לחשוב. יהיה להם כל אחד 200 יועצים, אז מה, יקחו מכות, מי יעץ לו? יהיה 1,000 יועצים לכל אז מה? המצב קשה מאוד, ורק כוח הרוחני יכול להציל את המקום הזה להבין. אני מסביר את זה שתבינו שהעולם לא יכול להמשיך ככה. יביאו את הראש הממשלה הכי טוב בעולם, יעשו אותו בארץ, לא יעזור כלום. לא יכול לתקן כלום. רק ריבונו של עולם שישלח משיח לעולם, שיגלה אותו, דרכו ייתן כוח לכל העולם. דרכו יכוון את כל העולם, כמו יוסף, כיוון את כל העולם לבד. לא צריך 120 ולא 2,000 יועצים, לבד כיוון את כל העולם. היו לו הרבה עבדים, הוא כיוון את כל העולם לבד. אז גם עכשיו זה ככה, זה לא בדיחה, זה לא עוד מתח, זה לא מקרה שיעבור ויחלוף. זה אמת ויציב, אמת ויציב. זה הכל אמת, אמת, אמת. שריבונו של עולם רוצה להציל את העולם כולו. הוא רוצה גאולה ברחמים. שזה תלוי בנו, ואנחנו נצא בכל מקום ומקום לדבר על זה. אחדות ואהבה ושלום ועזר לעם ישראל וצדקות ולא לדבר לשון רע ולעזור זה לזה, לעשות חסד בעם ישראל בכל מקום. אז מה? זה טוב, מה רע בזה? מה רע לעשות טוב לאנשים? מה רע? למה לעשות?
מה טוב לעשות להם רע? מה טוב בזה לעשות רע לאנשים? מה זה טוב? ומה רע בזה לעשות טוב לאנשים? מה אתה מפסיד? הפוך, אתה מקבל פי 100 מזה. אתה מעשר, עושה מעשר, אתה מקבל פי 100. אתה גונב, אז אתה מקבל מינוס בבנק. אדם מינוס בבנק נותן מעשר, יהיה לו כסף. לא עד שיהיה לי כסף, אחר כך ניתן לו כסף. אז הקדוש ברוך הוא אומר לך, עד שיהיה לי כסף, ניתן לך כסף. אז אומר לך הקדוש ברוך הוא, לא יהיה לך אף פעם. תמיד שאלה מהמינוס, עד שלא יהיה מינוס, זה עוד ב2000 שנה. אז אתה אומר, הקדוש ברוך הוא, זה מה שיש לי, ואני נותן מזה כמו שיש לי. מלאכי הרעים אומרים, הקדוש ברוך הוא, זה מסוכן זה. יש לו מינוס בבנק, עושה מעשר, נותן כסף מה שיכול לתת, ואין לו מאיפה להביא, והוא נותן מהמינוס. אז הקדוש ברוך הוא, מה עושה? נותן לו כסף. פותח לו דרך. מי שנותן, מקבל. מי שקמצן, בסוף ילך. העולם בנוי, תיתן, תקבל. תיקח, יקחו לך. תיתן, ייתנו לך. ככה בנוי העולם. הקדוש ברוך הוא טוב ומטיב כל הזמן, 24 שעות, תמיד נותן טוב, נותן טוב, נותן טוב לכולם. אנשים לא בוחרים את הדרך הטובה, בוחרים את הטוב, יהיה להם הכל טוב. הקדוש ברוך הוא עושה רק טוב. אנשים עושים רע לעצמם, פוגעים בעצמם, ועושים רק רע לעצמם, בעצמם. הם עושים רע לעצמם, הקדוש ברוך הוא לא עושה על אף אחד בעולם. הוא אומר להם, זה הדרך הטובה, לכו עם הדרך הזאת, יהיה עם הכל טוב. לכו עקום ויהיה לו טוב. בנהיגה יש שלטים, יש רמזורים, יש פס לבן, יש רמזורים אדום, ירוק, כתום, יש כל התנועה, דרך עקום, אתה תיפגע. יש חוק. נתן חוק לעולם הזה. שלחו בדרך האמת והיושר והטוב, לעשות טוב לעולם כולו. מי שמעשה יתעשר, מי שלא מעשר, שיהיה ככה. מי שחכה שיהיה לו, אז חכה שיהיה לו. אז הוא יכול לתת מה שיכול לתת, תתן מה שיכול להיות. אז אשתו תקנה שמלה ב2000 שקל, על חשבון המינוס הוא יכול לקנות. 2000 שקל שמלה, על חשבון המינוס, כן. לתת 300 שקל למישהו מסכן מת ברעב, לא יכול, לא, אין לי כסף לתת לו. אני צריך לקנות אשתי ב2000 שקל שמלה, אני צריך לקנות ביטוח לרכב, ביטוח לבית, ביטוח לפה, ביטוח סיכונים, חוץ לארץ, הכל זה על חשבון המינוס זה יכול. תן 300 שקל למסכן, תציל אותו, אולי תציל מישהו שאין לו כסף. נציל נפש בישראל, נציל עולם שלם. אז אם אתה עושה חשבון כזה, אין לי אשתי שמלה, אין לך כלום, אני במינוס, זה משהו אחר. אם אתה תקרא מהמינוס, תגיד אין לי כסף, ואני במינוס, אז בשמיים אומר לך למה, יהודי יקר, למה? אתה יכול לחשבון המינוס, זה מה שאתה רוצה. יהודי שאתה רואה אותו, שיש לך אורח, שתיתן לו לאכול, לשתות, להציל אותו, לא משנה אם אתה לא אברך, מסכן חולה, לא משנה מה היהודי הזה, אין לי קשר לדת, כולם יהודים טובים. לתת לו משהו. אז אתה אומר, אין לי כסף. פתאום אשתו אומרת, אני קונה את שמלה. ב1,000 שקל, זה יש לך. אתה פתאום קונה חליפה, ב800, זה יש לך. אז תן גם 100 שקל מהחליפה, תגיד 800, תן 80 למעשר 100-800. אדם קונה רכב חדש, ייתן מעשר גם רכב חדש, קנה אותו 100 שקלים, ייתן חלק מזה מעשר שהאוטו יהיה מוגן. אז הקדוש ברוך הוא אומר, מה היה, למה אתה נתן תורה לעם ישראל? נעשה ונשמע, לא אמרו נשמע, כולם אמרו נשמע מה כתוב, מה יש בתורה הזאת? עם ישראל אמרו נעשה ונשמע, קודם כל עושים. אתה רוצה להצליח בחיים, קודם כל תעשה, אל תדבר. אתה מדבר, לא יוצא כלום, קודם כל תעשה, אחר כך תקבל. אתה רוצה לקבל איך לעשות, אין דבר כזה. ואם אתה תקבל בלי לעשות, זאת אומרת, קיבלת בלי לעשות, הכל ילך לך. אז אני מבקש מכולם להמשיך עם האחדות, עם האהבה, לעזור לזה, הולכים בכנסים עם ישראל, תזכרו טוב בראש חודש ניסן, הולכים לפתח פתח בעם ישראל, פתח ענק של אהבה ושלום וגאולה ותגלות מלך המשיח. תזכרו טוב, כולם פה עדים, מצולמים, מדברים, תראו מה שקורה ריקוד. הכל לטובת עם ישראל. ואני מברך את הקהל. יהיה שם אדוני מבורך, מעתה ועד עולם, שברך אבותינו הקדושים והטהורים, אברהם, יצחק ויעקב, משה ואהרון, יוסף, דוד ושלמה לוי אלישע, וברך וישמור ונצור ויעזוב, ורומם ויגדל ויצליח, נושאים על הכבוד, כל עם ישראל, שהוא באחדות, אהבה ביניהם, שלום ביניהם, ויחזו כולם בתשובה שלמה, ורפואה שלמה לכל עם ישראל, לכל הקהל הקדוש הזה, בנשותיהם, ובעליהם, בלעדיהם, וכל אשר להם, והוריהם, שלהם ברכה והצלחה ופרנסות טובה, חיים טובים, רפואה שלמה, והגנה ושמירה, ופרנסות טובה והצלחה בכל. לכל חיילי צה"ל שמוגנים ושמורים, יחזרו לשלום, יחזרו לשלום, וכל מה שיעשו יצליחו. יגאולה ברחמים, יתגלה מלך המשיח בחיים גדולים. יברכך אדוני ושמרך, יאר אדוני פניו ולך חונקה, יישא אדוני פניו אליך וישים לך שלום, שמו את שמי בני ישראל, בניו הרחם.
אדוני עזרנו אתן, אדוני יברכנו שלום. אמן.